פאנליסטים אחרים פה להצטרף, יש לו כמה, רבע שעה בערך לדיון, 10 דקות לדיון. שמענו פה באמת 3 פרספקטיבות שונות עם 3 מוקדים שונים של הדגשה, כן, גם מסתכלות הלאומיות לעומת מסגרות הזדהות אחרות. אז אני אפתח באמת את ה... כן, את ה... מה לשאלות? שאלות? כן, בבקשה. ומאוד לי זה מאוד ככה קרה להבין את העניין. הבעיה שהיא מאוד מורכבת, ויותר קל לספוק תיאוריות במדעי המדינה ולעשות השלכה כללית על הכל. ודוגמה אחת שלי הייתה חסרה זה הדוגמה של גרמניה, של העניין הזה של האצולה שמשמרת את המעמד שלה עם הרעיון החדש. אז איך אתה רואה בכל זאת את מה שקרה באירופה מאז הכל זה? שמת את ה... סליחה. שומעים אותי? שמת את האצבע על נקודה מאוד חשובה. הציגו אותי באותו מדען מדינה, ואני גם, אני גם מדען חברה, אבל אני היסטוריון בהכשרה. כל התארים בהיסטוריה. בינתיים עברתי לכל מיני דברים ושילבתי כל מיני דברים. אז הנקודה באמת שכל הפרדיגמה המודרניסטית שאתם לומדים אותה בכל מקום והיא מהדהדת פשוט אי אפשר שלא להיסחף בתוכה, אחרת אתה לא אדם מתוחכם ומשכיל. הפרדיגמה הזאת כולה פותחה, רובה ככולה פותחה על ידי תיאורטיקנים ולא על ידי היסטוריונים. הם אומרים דברים נכונים במידה רבה על המשמעות של המודרניזם, על המשמעות של המודרניות, סליחה, בעיצוב הלאומיות המודרנית. הכל דברים נכונים, המעבר מהעיר לכפר, ההרס של הקהילה הכפרית הזה וההיווצרות של חברת ההמונים בעיר, הבית ספר וגיוס החובה כמגבשים של האומה, כל הדברים האלה הם כולם נכונים מאוד. הם לא מדברים בכלל והם גם לא מכירים את החברה הפרה-מודרנית. ובשביל להבין את ההבדל בין המציאות הפרה-מודרנית למציאות המודרנית צריך ללכת להיסטוריה של העמים האלה. מה שהם מכחישים זה אפילו לא את הקיום של לאומים פרה-מודרניים. מה שהם מכחישים בעצם זה את הקיום של עמים פרה-מודרני. הרעיון הזה שאין תחושה של עמיות משותפת, שהם לא מדברים באותה שפה, שהם לא, אין להם תודעה משותפת, שהם כולם חיים בדלת האמות של הכפר שלהם, כפי שבמידה רבה כמובן הם חיו. זה הרעיון שהוא בעצם עומד ביסוד של המודרניזם. ולכן, כן, תראי, אין כמעט ארץ שלא עברתי עליה, אבל אם את רוצה לשאול על דברים ספציפיים, תצטרכי לקרוא את הספר פה, אביעד פה, הבטיח שהוא ידאג לתרגם אותו לעברית, אז יהיה עוד יותר קל. אז אם כבר העלית את זה לגבי המשמעות של עמיות, של להיות שייכים לאומה, להרגיש הזדהות, האם, כיוון שאתה עשה באמת דגש על משך הזמן הארוך, האם זה לא היה שונה, כן, תחושת, שונה מהותית, תחושת ההשתייכות לאיזושהי המשגה יותר רחבה לפני 1,000 שנים באזורי בוהמיה, לעומת פראג של 1945, ואם כן זה היה שונה, מה בעצם ההצדקה שלנו לדבר על זה במונחים של משך זמן ארוך? מצוין. אז מה שבאמת צריך להיזהר ממנו זה מה שנקרא false dichotomies, דיכוטומיות, בוודאי שזה שונה. איזה שאלה, ברור שזה שונה. המודרניות היא מהפך אדיר. אין כמוהו, כמו שאמרתי, מאז המעבר לחקלאות, מאז הוא משנה את הכל. אבל הוויכוח הוא לא על סמנטיקה. אם רוצים לקרוא לדבר הזה לאומיות, ולדבר הקודם לקרוא משהו אחר לגמרי, זה בסדר גמור. אבל לכן אני התייחסתי לטענה הספציפית של גלנר, שאין קשר בין תרבות לבין אתניות לבין מדינה עד התקופה המודרנית. וזאת טענה לא נכונה. כמובן שהאינטלקטואלים של פראג במאה ה-19, דרך אגב גם האינטלקטואלים במובן הזה הם לא שונים מהאינטלקטואלים של פראג במאה ה-15, בזמן המרד האוסיטי, וגם ההשפעה העצומה שלהם בקאנטריסייד. אוקיי? אז כמובן יש הבדלים עצומים, אבל זה שאין זיקה בין
בין ה בין התחושה של העמיות לבין הזיקות הפוליטיות, הנאמנויות הפוליטיות, הסולידריות הפוליטית, כל הטענות האלה הן חסרות שחר. אוקיי, תודה. שאלות נוספות, אולי כן בבקשה. לדוקטור, כן, לדוקטור זילבר? או ל... לא, לא, תראה, ברור שיש חשיבות לדעת. 90% מהאיראנים הם שיעים. בעיני הרבה מאוד איראנים, המרכיב השיעי הוא מרכיב מאוד משמעותי בזהות הלאומית האיראנית. כלומר, אני אגיד את זה בצורה גסה, איראני שהוא לא שיעי הוא איראני סוג ב', אבל גם שיעי שהוא לא איראני הוא שיעי סוג ב' מבחינתם. עכשיו, זה נכון שוודאי שיש הרבה, יש מורכבות, יש שילוב עמוק. מצד שני, בזהות הפרסית, בתרבות וכן הלאה, יש גם מרכיבים שהם קדומים לדת, שונים, למשל, השען המה, זה דבר, זה אין, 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 לזה, אין לזה מקבילה בשום מקום אחר שאני לפחות לא מכיר, שיצירה תרבותית, שכתבת תקופת האסלאם, מפארת התקופה הקדם-אסלאמית, על מיתוסים על מלכי איראן הגיבורים, שדרך כלל מלכים זה האיראנים מול הטורנים, מול הטורקים, והם מתפארים בגדולתם, זה לא קיים בשם, אצל הערבים. זה קיים במערב. כן, אבל זה, אבל, כן, עכשיו זה דבר אחד, וכאשר בא נשיא איראן, האיסלאמי, איש דת עם הטורבן, הולך לפרספוליס ואומר זה חלק ממורשתנו הלאומית, וקורש היה, ואחמדי נג'אד עושה טקס שבו מפארים את קורש הגדול, אז זה לא רק דת, קורש היה פגני, אמנם עכשיו גילו שהוא היה אמנם פגני, אבל ירא שמיים, והוא כמעט היה מונותאיסט, אבל הוא עדיין לא היה מוסלמי טוב. אז אנחנו רואים פה שזה גם מרכיב דתי, לא דתי. אוקיי, בבקשה. אם תקומי, בבקשה, שמיעו אותך. בניגוד לאיראנים, תקופת הג'אהליה של ארצות ערב, חצי ערב, עד שמוחמד רצה לבנות את האומיה. כן. כאשר האיראנים הם עם בהשוואה למשל די דומים למצרים, מבחינת עושר תרבותי וזהות וכדומה. כלומר, הם קונים, הם רוכשים את הדת האסלאם בעידן בצד מאוחר. לכן הלאומיות של האיראנים, בכל זאת, ביחד עם המצרים של העמים עתיקים שבנו את זה, שמסורות וכדומה, בהשוואה לארצות ערב שעדיין שבטיות ופטריות מבחינת פרטיחיאל וכאלה, זה קצת לא... אז... לא, אני אמרתי שבדיוק מה שאמרתי, שיש הבדלים בין הלאומיות, קודם כל, דרך אגב, איראנים זה פרסית פלוס אחרים. כלומר, הלאומיות האיראנית כוללת גם הרבה קבוצות שהן לא דוברי פרסית. יש פה, אני אומר, חלק עם יותר איראנים, חלק פחות איראנים, לא כולם מזדהים באותה מידה, לא כולם, אני אומר, גם באותו מעמד שווה, בקרב הזהות הלאומית האיראנית. אם כי כולם צריכים להזדהות עם העבר הפרסי, שזה גם בעיה. לאזרים אין עבר אזרי, לא מטפחים את העבר האזרי. עכשיו נכון, אמרתי שהאומה הערבים, כן נקרא לזה קבוצה, יש לנו שבטים ערבים, זה קיים, דרך אגב ערבים מופיעים גם בתנ״ך, כלומר אנחנו יודעים שהיו ערבים קודם. יש שם ערבים. כן, אבל כקולקטיב מקובל לומר שזה תקופת התחלת האסלאם, באמת הפריצה הגדולה קדימה, אבל נכון, לכן אמרתי, יש הבדל בין הלאומית הערבית ללאומית באיראן, היא שונה. שאלה אחרונה. לא, זה פוליטיקה. לא, זה פוליטיקה. זה לאומיות טורקית עם מרכיב אסלאמי. זה לאומיות טורקית. אוקיי, יש לנו זמן לשאלה האחרונה, ופרופסור בן עמוס. בהמשך של הוויכוח עם אזרגת, אני רק רוצה להזכיר את הספר הזה, אנטוני סמית, האומה בהיסטוריה, אין לנו הרבה זמן לדבר על זה, רק אפרופו הטענה של עזר, אני רוצה לומר ש... עזר שייך לשולשלת ארוכה ומכובדת של היסטוריונים שאפשר לקרוא להם פרימורדליסטים או פרניאליסטים שגם הם הופיעו אחרי מלחמת העולם השנייה כמו המודרניסטים ובעצם את הוויכוח בין שתי הקבוצות האלה מסכם אנטוני סמית
אני חושב בצורה מאוד יפה. שתי הרצאות ששמענו היום, אני חושב, מראות את ההבניה של הלאומיות בעידן המודרני, ובמילה אחת, הטענות של אנטוני סמית הן מאוד סימפתטיות ללאומיות. הוא כן מדבר על העוצמה הרגשית, על הכוח של הלאומיות, אבל בסופו של דבר הוא מדבר על הצורך לעשות הבחנות חדות מאוד בין סוגים שונים של זהות קולקטיבית, כולל זהות אתנית, ובגדול הוא מדבר על התפיסות האלה שמדברות על לאומיות כנוכחת בעידנים הקדומים כסוג של מטאפיזיקה ולא סוג של היסטוריה. תודה רבה לפרופסור בן עמוס. אם אני לא טועה, אתה גם מנחה את אחת מקבוצות הדיון, נכון? אז אפשר לשמוע יותר בהמשך. אני רוצה להודות מקרב לב באמת לשלושת הפאנליסטים, משלושת הדוברים שהציגו פרספקטיבות שונות. זו רק התחלת הדיון, יש לנו יום שלם לדבר, להתווכח בצורה נימוסית, כן, בכל אופן. זה ישראל, בישראל מתווכחים בנימוס, ושיהיה לכם יום מוצלח. רק שנייה, רק שנייה.